שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמני ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים ולברוכה. ההתוועדות הזאת וכל ההתוועדות שעשינו לפני זה וכל ההתוועדות שבזאת אם אנחנו נעשה אחרי זה כולם יהיו מוקדשים לרפואת שירה בתי לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי בעצם כתוב בזוהר שבת היא מברכת את כל השבוע שהיה לפני זה וגם את השבוע הבא. אז השבוע היה שתי דברים חשובים. קודם כל היה את היום של תחילת הקמפיין השישי שלנו, שכמו שאמרנו בהתוועדויות הקודמות, שאת המטרה הראשונה כבר השגנו, ברוך השם. עכשיו אנחנו מנסים בעזרת השם יתברך להשיג את המטרה השנייה, שזה בעצם להגיע עד ל-1,000 מנויים, עד חיילול. ואם אתם, חבר'ה, כל מי שבעזרת השם יפה בהתוועדות הזאת, אז אם כל אחד ואחד ממכם הוא מעביר את ההתוועדות הזאת וכמובן את כל הבית חב"ד לעוד אנשים ואם אפשר, אז אם זה לא מסובך מדי, אז אפשר גם ל5 אנשים לפחות להעביר את זה. ולהגיד להם שהם גם כן יתתפו. ואז הם גם מעברים וכותבים, ואז הבאים והבאים והבאים והבאים. דוי דופק פינסחילי כל דוי דופק פינסחילי.
פינטרלי יחוי תיראיו תיזובוי נון נתאמון פינטרלי תיראיו תיזובוי נון נתאמון אז נספור את זה ככה שבנתם טוב הגיע שבנתם טוב הוא כתב לגין שלו רבי גרסן מקיטוב הוא עלה להיכל של המשיח ותאמר של המשיח אימון של כל שימור מתי האדון בא אז המשיח ענה לו לכתי יפוסו מיינותך החוסו בעצם אחרי שתורת החסידות היא תתפרסם בכל מקום אני בטוח שהוא גם מתכוון ברשת כמו שאנחנו עושים עכשיו התוועדיות בבית חב"ד ביוטיוב עד הגאולה תבוא ובתו שנון א' ובתו שנון ב' אני כבר עד הרבה אמר שהגאולה פה ושצריך רק לפתוח את העיניים
למה? כי העיניים שלנו הן גשמיות. אז רק צריך לפתוח את העיניים ולפתוח את הדלת. כמו שרבי אמר לרב מרדכי אליהו, שגולה כבר עומדת על הסף של הדלת והיא מחכה לי, לי ולכם, לכל מי שבעזרת השם מצווה בהתוועדות הזאת. אז הגאולה היא מחכה לכל אחד ואחד מאיתנו, כדי שנפתח את הדלת ואת העיניים ואת הלב כמובן, ונכניס אלינו את הגאולה. ואז אולי סוף סוף נקלוט את מה שהרבי אמר לפני 29 שנים, שהגאולה היא כבר פה. איך הרבי אמר בקפרת בניסן, נטף שנונלס, לפני 30 שנים. הרבי אמר שאני עשיתי את כל מה שהייתי לאכול לעשות כדי להביא את הגאולה. אממה, אני לא הצלחתי. אז עכשיו אני מעביר את התפקיד הזה אליכם, אלינו, אליי ולכל אחד ואחד. בעצם הרבי הוא מעביר את התפקיד הזה אלינו, שאנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים כדי להביא את הגאולה. אז אתם, מה שאתם צריכים לעשות כדי שבעזרת השם הגאולה תבוא תכף מיודממת, אז אתם צריכים רק להעביר את הסרטון הזה ואת כל הסרטונים ואת ההתוועדויות ואת השיעורים שעשינו. אם אפשר, אז לחמש אנשים לפחות, ותכתבו להם שהם גם כן יעבירו את זה הלאה, עד שבעזרת השם נגיע לזה. עד חיינו לאלף מנויים. Goodbye.
וזהירים רבוקי ידיך נפתרות עינפיך עמת בסדיך דסקרת שדיך עינפיך עמת בסדיך לא הודעת כל רציתך עוד פעם רען תמירת ושי ירמרקי בן צל ידיך לא דע קראת ידיך נפשיך עמת בן צל ידיך לא דע קראת ידיך אתם סיפור מאחורי, אין ניגון את זה. זה ככה. ודרך אגב, גם את הרבי סיפר בהתוועדות של שמחת תורה. זה היה במוצאי יום כיפור. אז הגבאי אומר לנעול. ואז הוא שמע בצד השני, באחד הפינות של הבית כנסת, אז הוא ראה ירדי, שמנגן את הניגון הזה, ששמנו. הנזמירות הוא מנגן את זה אבל הוא לא תייחס הוא היה רעב אז הוא הלך ונעל ולמחרת בבוקר הוא הגיע להתפלל ושמעת הוא מנגן את זה עוד פעם אני אוהב אותו, הוא אמר לו, קום, אדוני, תתעורר, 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 כי אתה נמצא בחושך חזק, תתעורר, תתעורר. אז הוא כולו, נבל ואמר לו, כבר נגמר יום כיפור. ואז הוא שאל אותו, בלשוננו היום, מה הקטע שלך? למה אתה עשית את זה? אז הוא סיפר לו, שהוא היה מיליונר,
גביר והנחמה על יהודי וחייב כסף לפריז. ככה זה היה פעם, היהודי היה חייב כסף לפריז. אנחנו נשלח לבור, לכלא. אז הוא אמר לו, אני שמעתי את זה, ומחרתי את כל הרכוש שלי. ומזה הרווחתי כסף, רובלים, ופדיתי את אותו בן אדם. טוב, אחרי כמה ימים, מרוב כל השבל והעינויים שהיו מנת חלקו בכלא, הוא נפטר. ובעיני אני חולם חלום, ובחלום אני פוגש אותו בן אדם שמספר שהוא צדיק נפטר ולא נותנים לו להיכנס לגן עדן כי הוא חייב לגביר הזה שמעט כבר נעני מרוד. אז הוא חייב לו. אז הוא שאל אותו, איך אתה, מה אתה בעצם רוצה בתמורה למצווה פדיון שבויים שעשית לי? אז אמר לו, יש לך את האפשרויות. האפשרות הראשונה זה אני נותן לך כסף ומחזיר אותך למה שהיית לפני. והאפשרות השנייה זה שאתה תשמע איך מנגנים אני מרות בגן עדן. אז הוא אמר את האפשרות השנייה. וכאן הרבי הוסיף משפט ואמר שאילו הסיפור הזה היה בזמן הבעל שם טוב, אז אותו יהודי, הוא היה מבקש עוד כסף כדי לפדות אחרים. טוב, עכשיו נחתור לסיפור. הגיע יום הכיפורים, והוא מנגן כל הזמן את הניגון הזה. וזה סיפור שמאחורי הניגון הזה. עכשיו ננגן את זה עוד פעם. עוד פעם.
noch einmal. Aaron und Mirot, wenn sie mehr וגם השבת הזאת זה פרשת עקב. הקדוש ברוך הוא אומר לנו ככה, והיה עקב תשמעון. אם אתם תשמעו ותקיימו גם את המצוות הכי פשוטות, המצוות סימן שנקרא בתורה אדם דנס בעקביו, שזה המצוות הכי פשוטות. אם אתם תקיימו את זה, אז רדגן שם ויבוז וכו' וכו'. ונגמור את ההתוועדות המיוחדת הזאת. התוועדות ערב שבת פרשת עקב. והיה עקב תשמעו. נזכה צדק ומיד מאמין לשמוע. תורה חדשה מתיתן את התורה של הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקדש השלישי ותכף ומיד מאמין לחיים לחיים ולברוכה וגוש נפש